ועשה בצלאל ואהוליה וכל איש חכם לב, אשר נתן אדוני חכמה ותבונה בהמה, לדעת לעשות את כל מלאכת עבודת הקודש לכל אשר ציווה אדוני. ויקרא משה אל בצלאל ואל אהוליאב ואל כל איש חכם לב אשר נתן אדוני חכמה בליבו, כל אשר נשאו ליבו לקרבה אל המלאכה לעשות אותה. ויקחו מלפני משה את כל התרומה אשר הביאו בני ישראל למלאכת עבודת הקודש לעשות אותה, והם הביאו אליו עוד נדבה בבוקר בבוקר. ויבואו כל החכמים העושים את כל מלאכת הקודש, איש איש ממלאכתו אשר הם עושים. ויאמרו אל משה לאמור, מרבים העם להביא מדי העבודה למלאכה אשר ציווה אדוני לעשות אותה. ויצב משה, ויעבירו קול במחנה לאמור, איש ואישה אל יעשו עוד מלאכה לתרומת הקודש, ויקלה העם מהביא. והמלאכה הייתה דיים לכל המלאכה לעשות אותה והותר. ויעשו כל חכם לב בעושה המלאכה את המשכן 10 יריעות, 6 מושזר ותכלת וארגמן ותולעת שני, קרובים מעשה חושב עשה אותם. אורך היריעה האחת 28 באמה, ורוחב 4 באמה, היריעה האחת מידה אחת לכל היריעות. ויחבר את 5 היריעות אחת אל אחת, ו5 יריעות חיבר אחת אל אחת. ויעש לולאות תכלת על שפת היריעה האחת, מקצה במחברת, כן עשה בשפת היריעה הקיצונה במחברת השנית. 50 לולאות עשה ביריעה האחת, ו50 לולאות עשה בקצה היריעה אשר במחברת השנית, מקבילות הלולאות אחת אל אחת. ויעש 50 קרסי זהב, ויחבר את היריעות אחת אל אחת בקרסים, ויהי המשכן אחד. ויעש יריעות עזים לאוהל על המשכן, 12 יריעות עשה אותם. אורך היריעה האחת 30 באמה, ו4 אמות רוחב היריעה האחת, מידה אחת ל12 יריעות. ויחבר את 5 היריעות לבד, ואת 6 היריעות לבד, ויעש לולאות 50 על שפת היריעה הקיצונה במחברת, ו50 לולאות עשה על שפת היריעה החוברת השנית. ויעש קרסי נחושת 50 לחבר את האוהל להיות אחד. ויעש מכסה לאוהל, עורות אלים מאדמים, ומכסה עורות תחשים מלמעלה. ויעש את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים, 10 אמות אורך הקרש, ואמה וחצי האמה, רוחב הקרש האחד, 2 ידות לקרש האחד, משולבות אחת אל אחת, כן עשה לכל קרשי המשכן. ויעש את הקרשים למשכן, 20 קרשים לפאת נגב תימנה, ו40 אדני כסף עשה, תחת 20 הקרשים, 2 אדנים תחת הקרש האחד לשתי ידותיו, ו2 אדנים תחת הקרש האחד לשתי ידותיו. ולצלע המשכן השנית לפאת צפון עשה 20 קרשים, ו40 אדניהם כסף, 2 אדנים תחת הקרש האחד, ו2 אדנים תחת הקרש האחד. ולירכתי המשכן ימה עשה 6 קרשים, ו2 קרשים עשה למקוצעות המשכן בירכתיים, והיו תואמים מלמטה, ויחדיו יהיו תמים אל ראשו, אל הטבעת האחת, כן עשה לשניהם, לשני המקצועות. והיו 8 קרשים, ואדניהם כסף, 16 אדנים, 2 אדנים, 2 אדנים תחת הקרש האחד. ויעש בריחי עצי שיטים,
חמישה לקרשי צלע המשכן האחד, וחמישה וריחים לקרשי צלע המשכן השנית, וחמישה וריחים לקרשי המשכן לירחתיים ימה. ויעש את הבריח התיכון לברוח בתוך הקרשים מן הקצה אל הקצה, ואת הקרשים ציפה זהב, ואת טבעותם עשה זהב, בתים לבריחים, ויצף את הבריחים זהב. ויעש את הפרוכת תכלת וארגמן, ותולעת שני ושש מושזר, מעשה חושב עשה אותם קרובים. ויעש לה ארבעה עמודי שיטים, ויצפם זהב, וביהם זהב, וייצוק להם ארבעה עד נחסף. ויעש מסך לפתח האוהל, תכלת וארגמן, ותולעת שני ושש מושזר, מעשה רוקם. ואת עמודיו חמישה, ואת וביהם, וציפה ראשיהם, וחשוקיהם זהב, ואדניהם חמישה נחושת.